פה עכשיו, מיד נהיה עם המתמודד הראשון באח הגדול שהחליט לפתוח על ההפקה בפוסט עצבני במיוחד, אבל לפני שימו לב לזה, כנפיים של קרמבו היא תנועת נוער מבורכת באמת שחברים בה בני נוערים ובלי צרכים מיוחדים. אתמול ערכו בכנפיים של קרמבו ערב גאלה לגיוס כספים. הנה קטע מסרטון מקסים ששודר שם מאבק מאחורי הקלעים בין הסטנדאפיסטית תום יער לחניך התנועה עדי גולדשמיט בין ה-9. שמתי לב שאתה לא להופיע אחריי. אוי, אתה גם עושה סטנדאפ? איזה חמוד אתה. לא היית פה בשנה שעברה. בהופעה שלי, כל השורה הראשונה עשתה פיפי במכנסיים. שימי, מכירים את הקטע הזה בתל אביב, שנורא קשה למצוא חנייה? אני לא... חמוד. איזה גדל. ממש חמוד. כי יש לי תו נכה. כן, כן, הבנתי, הבדיחה ברורה. את יודעת, בתנועת הנוער שלנו פה כל הזמן עלינו שאסור לוותר. ובמקרה שלך, אולי כדאי לך לשקול לוותר וזהו. נראה לי שאני אסתדר, נראה לי שיהיה בסדר. זה מה שיצפן אמר. מי? יצפן. עלה אחרי בערב התרבה בשנה שעברה. קיבל שקט מהקהל, התחיל לבכות אחרי דקה. מה זה יצפן? אתה יודע מי אני? אתה יודע בכמה רשימות של צעירים ומבטיחים של טיימאוט אני הייתי? מי, כמונים, אני בכלל לא סופר. זה הכל פרוטקציה בברנז'ה. וואו, טיימאוט, מי שישמע. כן, אנחנו נשים את הסרטון המלא בפייסבוק שלו, כי הוא... מומלץ בפני עצמו. עכשיו למישהו מבחינת...